רישום חדשים לטיסה. 25 מיליון נוסעים יעברו שם, בהם רוכבים על אופניים חשמליים, וכל מי שרואה איך בני נוער רוכבים עליהם לא ממש מופתע מהתמונה האגומה הזאת. רק מתחילת השנה נהרגו 6 רוכבים, וכעת שוקלים לחייב הוצאת רישיון כדי לעלות על הדבר המסוכן הזה. שלום עורך הדין נתי רון, מומחה בתחום חוק הפיצויים לנפגעי תאונות דרכים. שלום. שלום וברכה. מעבר לזה שהוצאת רישיון תהיה ודאי מלווה בהכשרה לרכיבה כזאת על אופניים חשמליים, יש להסדרה הזאת גם משמעות מבחינת היכולת לקבל פיצוי במקרה של תאונה? הסדרה שמתוכננת, ויש הצעת חוק שהונחה על שולחן הכנסת בפברואר 17, ועד היום היא לא קודמה למרבה הצער, שבה נאמר בצורה פשוטה ובהירה ש... אופניים חשמליים הם רכב מנועי, ואם החוק הזה יעבור והוא חייבים להעביר אותו, אז זה יחייב גם חברות ביטוח להנפיק תעודות ביטוח חובה ולמכור תעודות כאלה, ואז זה יפתור ויסגור את כל הקצוות, גם לגבי רוכב אופניים שנפגע וגם לגבי רוכב אופניים שפוגע. כיום המצב הוא ממש ג'ונגל, ואם אני הורה לילד עם אופניים חשמליים, אני מוריד אותו מאופניים חשמליים כי אני חשוף לתביעות של כל מי שיכול להיפגע על ידי האופניים, וחלילה. אם החוק יראה באופניים חשמליים ככלי רכב ממונע בכל דבר ועניין, זאת אומרת שהביטוח יוכל לחסות מקרים של פגיעה. נכון, כמו שביטוח מחסה כל מקרה תאונת דרכים על ידי רכב מנועי. אתה מכיר מקרים שקורים היום, ואנשים ממש צריכים לחפש סעד בבתי משפט, כי הם גם נפגעו ואין להם את מי לתבוע? בוודאי, בוודאי. אנשים, אין להם, אם אנשים שנפגעים היום, ונפגעים המון אנשים על ידי אופניים חשמליים, ובעיקר על ידי קטינים, אז הם צריכים לרוץ אחרי הקטינים או אחרי הוריהם, והרבה פעמים זה אנשים שאין להם, ידם לא יכולה לממן תוצאות של פגיעות כאלה. ואז אתה מבין, אם יש נזק של מאות אלפי שקלים או אלפי מיליונים, אז בבקשה, תפתח תיק בהוצאה לפועל ותקבל ל-100 שקל לחודש, למשך 100 שנה. אנשים יכולים לאבד את כל הרכוש שלהם בגלל מקרה כזה. זה מצד הפוגע, אבל מה יעשה הנפגע האומלל, שיש לו הוצאות של מאות אלפי שקלים ואין לו ממי לגבות אותם? מה המצב בעולם? אופניים חשמליים נתפסים ככלי רכב לכל דבר ועניין? אין לי תשובה טובה לתת לך בעניין הזה, כי כל הנושא הזה של אופניים חשמליים הוא יחסית חדש. אני רק קראתי איזה מחקר שהתפרסם בניו יורק טיימס לגבי קורקינטים חשמליים, ואני אומר את זה על דרך ההלצה, שהכותרת הייתה שזה המצאה של הצעירים כדי להרוק את הזקנים ולפנות את הדירות להשכרה. אבל המצב פה בארץ הוא באמת ג'ונגל. עכשיו, זה לא דבר שנחת עלינו מהיום להיום. אם אני אומר לך שכבר בכנסת יש הצעת חוק שמונחת מפברואר 17, מדוע לא להרים את הכפפה ולקדם אותה? כי המצב הוא באמת בלתי נסבל. אולי הוא גם יתרום להפחתה של מספר תאונות הדרכים, כי כדי להוציא רישיון... ברור, כי ברגע, כי גם להוציא רישיון, וגם תהיה עלות של פרמיית ביטוח עבור הביטוח חובה. לא בטוח שכל הורה יוצא להשקיע את אותם אלפי שקלים עבור ביטוח חובה. כיום, כשאין עלות לצד הדבר הזה, זה נורא קל. קונים את האופניים ואומרים לילד, סע לשלום. ברגע שההורה יצטרך גם לממן את פוליסת הביטוח החובה, יכול להיות שזה ימתן מאוד את התופעה. עורך הדין נתי רון, מומחה בתחום חוק הפיצויים לנפגעי תאונות דרכים. תודה רבה. תודה לכם. להתראות. בית המשפט...